המשקה שיפנים שותים כבר 800 שנה, נזירים השתמשו בו לפני מדיטציה, שמדעים גילו רק לאחרונה. למה? מאצ'ה, לא תה ירוק רגיל. מאצ'ה היא עלי תה ירוק שלמים שטחנו להפקה, כלומר שותים את כל העולה ולא רק את המים שעברו דרכו. ומה זה אומר בפועל? פי 137 יותר נוגדני חמצון מתה ירוק רגיל. L-תרטין, חומצת אמינה שיוצרת רוגע, ערני, לא נרדמים, לא עצבניים, פשוט מרוכזים ורגועים, בשילוב עם קופאין שבה האנרגיה עולה לאט ויורדת לאט, בלי נפילה של קפה. ומה הכי מעניין? המחקרים מראים שמאצ'ה מפחיתה את תגובת הסוכר לאחר ארוחה, כלומר שותים אחרי ארוחה, קפיצת הסוכר מקטינה יותר, ובמדריך שלי מסביר בדיוק מה לשתות מתי, כי הגוף שלכם יעבוד הכי טוב. כתבו צלחת בתגובה ותקבלו קישור לחוברת, זה לא מדריך, חוברת, 81 שקל בלבד, פחות מסלט בחוץ, ואני אריק, היועצת תזונה אצלי, כל מי שלא הצליח שנים בסוף מצליח.